אנחנו עוברים לדרמה בארצות הברית. הנשיא טראמפ פיטר את מזכיר המדינה רקס טילרסון, וכמובן שעל הכל הוא מצייץ בטוויטר. טל איינריך בניו יורק עם הדיווח. ערב טוב, אם עד עכשיו לא היו מספיק דיבורים על כאוס בבית הלבן, אז הנה הבוקר שעון ארצות הברית, הנשיא דונלד טראמפ מטיל פצצה נוספת ומפטר את מזכיר המדינה שלו רקס טילרסון. מי שייכנס לתפקיד הוא מייק פומפאו, שכיהן בתפקיד ראש ה-CIA עד עכשיו. בואו נשמע דברים שאמר הנשיא דונלד טראמפ ממש לפני זמן קצר מחוץ לבית הלבן. Rex and I have been talking about this for a long time. We got along actually quite well. But we disagreed on things. When you look at the Iran deal, I think it's terrible. I guess he felt it was okay. I wanted to either break it or do something, and he felt a little bit differently. So we were not really thinking the same. With Mike Pompeo, we have a very similar thought process. I think it's going to go very well. היחסים בין טראמפ וטילרסון היו מתוחים כבר מזה זמן רב. אנחנו יודעים שטילרסון היה בביקור במדינות שונות ביבשת אפריקה בשבוע שעבר, והוא נאלץ לקצר את השהות שלו שם, כשכבר ביום שישי, כך לפי דיווחים כאן בארצות הברית, הוא התוודע לכך שדונלד טראמפ רוצה אותו מחוץ לתפקיד. טילרסון, אגב, לפי הודעה שהוא מוציא ממש לפני זמן קצר, לא דיבר עם הנשיא דונלד טראמפ מאז אותה הודעת פיטורים, כביכול, והוא לא יודע למה הנשיא מפטר אותו בדיוק ולמה עכשיו. שכן ברור לכולם שהנשיא ומזכיר המדינה שלו לשעבר לא ראו עין בעין בהרבה מאוד תחומים, אחד מהם כאמור זה עסקת הגרעין עם איראן, אבל גם עכשיו לפני שארצות הברית עתידה להיכנס לשיחות עם צפון קוריאה והשליט של קים ג'ונג און, אנחנו יודעים שטראמפ קיבל את ההחלטה הזאת בעצמו, הוא מידר למעשה את רקס טילרסון מההחלטה הזו, ולא בפעם הראשונה, מהרבה החלטות בעבר, וכמובן שאי אפשר גם לא לציין בהקשר הזה את הדיווח המפורסם של רשת NBC מוקדם יותר בשנת 2017, שטילרסון קינה את טראמפ טמבל ושקע להתפטר בעצמו. עד כאן מארצות הברית לעת עתה עם הדרמה האחרונה בבית הלבן. המשך כנראה יבוא. כן, יגיע כנראה ההמשך, וציון, נראה שטראמפ מתקשה להתמודד עם חילוקי דעות. יכול להיות שבאמת ההסכם עם איראן היה דיל ברייקר שם? אולי כן, זה מה שהוא אומר. שמענו את הנשיא מדבר שזה אחת הסיבות שהביאה אותו להיפרד ממנו. אבל גם שמענו את טירלסון, שהוא אומר, אני לא יודע למה פוטרתי. זאת אומרת, הוא בכלל חושב שהכל בסדר, ויש ביניהם יחסים של ירח דבש. אבל דבר אחד זה מלמד בעיניי, מאיפה שלא מסתכלים על זה, הוא מגלה מנהיגות, הוא לומד בתנועה, הוא ממנה אנשים לא תמיד הכי מתאימים, אבל הוא יודע לחתוך, כשצריך הוא מפטר. זה אפילו הגיע עד לחתן שלו, ואולי גם הגיע גם לבת שלו, כשהוא חושב שמשהו לא משרת את הקו שלו, אז הוא נפרד, ויש בזה מנהיגות ותלמיד טוב שלומד ומפיק לקחים בתנועה. טראמפ באמת מגלה מנהיגות, או שדווקא מתקשה להתמודד עם דעות אחרות? קודם כל, בארצות הברית, בניגוד לישראל למשל, שזה דמוקרטיה נשיאותית שמה, הנשיא הוא הרשות המבצעת. כלומר, כל הרשות המבצעת חייבת להתיישר לפי הנשיא, אין שמה ממשלת קואליציה. כן? הנשיא הוא הרשות המבצעת. שנית, מה שמעניין אצל טראמפ זה תמיד אלמנט ההפתעה. לפני 3-4 חודשים היו ממש דיבורים רציניים בכל וושינגטון שימיו של מזכיר המדינה ספורים. ואז היה, כשכולם חשבו שהעניין ירד מהפרק והם ישרו את הדורים ביניהם, והוא ימשיך להיות לפחות עד סוף הקדנציה הראשונה של טראמפ, טרח. אין אדם בעולם, וכמובן לא בארצות הברית, שאתמול היה אומר לך שטילרסון ימיו ספורים בבית הלבן. אין אחד שהיה אומר כן. את זה, אפילו שכבר דיברו על זה לפני חודשים. יש לו תמיד את האלמנט של ההפתעה, את הפצצה שהוא זורק, שכשהוא זורק אותה, אף אחד לא יודע מאיפה זה בא. כדאי כן. להגיד עוד משהו בהקשר הזה, כשהוא מנמק את זה ואומר שבגלל הסכם הגרעין הנוראי עם האיראנים, אז זה אומר שהוא מתכוון ללכת בכל הכוח גם בנושא הזה. כן, אין רגע דל עם הנשיא טראמפ.